מהי תפיסת העולם המשפטית של ראש הממשלה ויושב ראש הליכוד בנימין נתניהו? מפלגת הליכוד לא פרסמה מצד קני, אך הנה כמה דברים שקרו בפועל. בדצמבר 2020 הצהיר ראש הממשלה כי נדרשות רפורמות רציניות במערכת המשפט. באותה השנה, במהלך ההליך הפלילי ובפרט עם פתיחת משפטו, ראש הממשלה תקף בחריפות את הפרקליטות, את היועץ המשפטי לממשלה ואת גורמי החקירה, בטענה של תפירת תיקים ופעילות ממניעים פוליטיים בלבד. ב-2019 הצהיר כי המדיניות שלו מבקשת לשמור על בית המשפט חזק ועצמאי. ב-2017 בהובלת הליכוד אושר בכנסת חוק ההמלצות המסייג את סמכות המשטרה להגיש המלצות לכתב אישום בתום החקירה. החוק לא הוחל רטרואקטיב. אז רגע לפני הקלפי בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.